אני ממש ממש מתרגש. בואו נתחיל. ממש עכשיו בזמן שהסרטון הזה עולה, אני מתכונן למפגש הצופים הראשון שלי. מפגש מעריצים אתה מתכוון? לא, נו, צופים. מצטער להודיע לך, אבל זה נקרא מפגש מעריצים. אני לא... טוב, בסדר, אז מפגש מעריצים. בואו נשמע, תחת תקרת סנוב מתנשא? אני כל כך מתרגש לגלות מה יש שם. לבוא, לראות את כולכם, ולגלות סוף סוף מה אתם מוצאים בי. כמו שחלק מכם יודעים, אני עושה סרטונים כבר המון זמן. 8 שנים. ובשנה האחרונה קרו כל כך הרבה דברים. התחלתי לצלם את הוולוג שלי, עברתי לרמת גן, עבודה חדשה, הספסל האחורי שתכף נגמרת עונה. ועכשיו? זה. מפגש! פאקינג מפגש! לשבת ולראות אתכם מולי זה הולך להיות פשוט חוויה הזויה. הזויה בקטע טוב, שלא תבינו לא נכון. יהיו עוד מפגשים מהסוג הזה? אני שואל לא כי זה מעניין אותי, פשוט זה כתוב לי בתסריט. אתה לא מעניין אותי. בטח, למה לא? מתי? תישארו מעודכנים, יירשמו לערוץ, אני יודע, כשאני אדע בעצמי. פייסבוק, ודאי, קישור למטה, הירשמו לערוץ שלי, חבר'ה, אני חולה לכם על התחת, אנחנו ניפגש היום ונתראה בשבוע הבא.